המיגור בשבילי זה שווה ביטחון. ביטחון נפשי, ביטחון כספי, ביטחון פסיכולוגי. לפני 5 שנים עברתי לכאן, באותה שבת שחורה, התעוררתי עם סירנה. אז שמעתי ישר את ביבי, מדינה במלחמה. הבנתי שיש מחבלים באופקים בגלל וואטסאפ שכתבה לי בת שלי, אם אל תצא מהבית, יש מחבלים אצלכם. איגור, גבר אינטליגנטי, שקט, נחמד, זה הקיר שלו, זה החלום שלו. ולצערנו רב הוא נפל קורבן של הטבח הזה הנוראי, השואה הזאת של שבת השחורה. ומיניבוס שנסע הוא הופצץ והוא ירו מכל הכיוונים. כבר קברו אותו. זה מאוד קשה. זה מאוד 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 קשה. עמיגור התחיל לתת לנו את הסיוע, סיורים בין הדיירים, והתחילו תרומות של אוכל, בלי סוף, בלי סוף. כל כך הרבה תרומות שיש לי תחושת ביטחון. יש לי אתם, שאתם באים עכשיו לתמוך בי, לרענן אותי. אתם מקרן היסוד, אני לא מאמינה שאני עכשיו כוכבת טלוויזיה.